שלום וברוכים הבאים. הפעם אני פוגשת אתכם בכרמיאל, שכונת הווילות מקוש. בית פרטי בעיצוב אדריכלי מוקפד וברמת גימור גבוהה. כל פינה בבית מושקעת, אם זה מטבח נגרות פרטית, אם זה חלונות עם תריסי אור, דלת כניסה מרשימה, ריצוף משיש מאלוני, חימום תת רצפתי, ארונות מובנים ועוד. הגינה, פינוק אמיתי. מטבחוץ, טלוויזיה, פרחים ונוף. מזמינה אתכם לתאם סיור, להתרשם ולהתאהב. בוטיק נכסים, מחברים אנשים לבתים.